כשמגדלים ילד ספורטאי, חשוב מאוד להבין שילד זה אישיות בפני עצמה. כך הוא יצליח, הוא יהיה בן אדם שבטוח בעצמו, מעריך את עצמו. אני מרגישה את הגאווה של אמא כל הזמן. זה מאוד מאוד עוזר לי להתקדם הלאה ולהמשיך ולהצליח. נטע זה אושר, באמת אושר אמיתי. היא בת, היא חברה. הקשר שלי עם אמא הוא בעצם קשר מאוד עמוק. אני חושבת שזה לא קשר שיש לכל אחד. שידרתי לה כל הזמן שהיא כן יכולה להצליח, כי כשיש מטרה בספורט יש שער אחרת. או שאתה בפנים או שאתה בחוץ. היא בחרה להיות בפנים, ואני איתה. פרוקטר אנד גמבל נותנת חסות לאימהות. הסרטים המלאים עכשיו במאקו.